את דנה את בעלך, את הילדים שלך, אלה שלך מסכן, אחי. איך כתוב? כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסרקה. מה הפשט? לפעמים שאתה עובר איסורים, תדע לך, זה כמו אבא שמייסר את הילד לטובתו. ואני אמרתי פירוש אחר, בסייעת הדשמיה. כאשר ייסר איש את בנו, איך שאתה מדבר עם הבן שלך, איך שאתה מייסר אותו, אדוני אלוהיך מייסרקה. השם יטפל בך. אם אתה מטפל בילד שלך ברחמים, בחמלה, באהבה, בורא עולם אותו דבר איתך. שימו לב.